עוד פעם לא פוקימון גו ולא זה של הקלפים. אני רוצה שוב להראות לכם את הקלפים רק יותר משודר. כאן יש לי את זה שהוא ריק כרגע, אבל אני אמלא אותו. זה לא שאין לי קלפים, אני פשוט עוד לא מלאתי את השני, יש לי את זה שזה ריק. השני שהוא קטן יותר זה שהוא כבר מלא, כפי שאתם רואים. יש פה את הקלפים שהראיתי לכם, אבל קצת יותר משודר. אני יכול להראות לכם. אני עשיתי פה כזה פינת צ'אריזרד, והנה הקלף הכי נדיר שיש לי באוסף, שזה קלף מהדור הראשון. כן, זה מאוד ישן. יש את הקלפי זהב, יש פה כזה. אז זה גם פעם ראשונה שאני לא עושה שורט, זה שרטון לכל דבר. יש פה כל מיני קלפים שהיה קצת קשה לראות בשרטון שורט, כל מיני מיוחדים. תראו, יש פה את כל השלישייה, מי שמכיר ומי שלא. בוא נראה מה עוד יש כאן, כל מיני. הנה הפוקימון האהוב עליי, טיירניטר. כל מיני קלפים יש פה. גנגר. עוד קלף צ'אריזרד. מישהו יכול להגיד לי מה זה אומר הדבר הזה? הנה עוד קלף של כל השלישייה רק באבנים. קלפים רגילים כזה, אתם יודעים, לא משהו שבבה כזה. וכאילו פה זה קלפים כזה קלפים. מה יש לי להגיד עליהם? פשוט קלפים. והנה זה הסוף. יש לי עוד למלא פה ופה ופה ופה, ושאני אגמור עם זה יש לי עוד למלות את זה שהוא הרבה יותר גדול. גם יש לו הרבה יותר דפדפונים כאלו, וגם לא יש 3 קומות, ויש לו תמונות לפי דעתי יותר יפות. אז ביי, נתראה בשרטון הבא.